שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת יום הולדת ללא אפייה. עוגיות עין החתול במטבל כלשהו, זה יכול להיות חלב, נס קפה במים, אני השתמשתי בליקר קפה. אפשר לקשט עם מה שרוצים. אני השתמשתי עם קוקוס ודובדבנים. אני מנערת 2 חבילות שמנת להקצפה, בערך 800 גרם. ומערבלת, מוסיפה כפית תמצית רום ו2 כפיות אינסטנט וניל, וממשיכה לערבל עד לקצפת יציבה. אני לוקחת תבנית עגולה, אני טובלת את העוגיות בליקר קפה ומניחה בתבנית בשכבה אחידה. אם חסר, אני שוברת את העוגיה ומשלימה לשכבה אחידה. אל תשאירו את העוגיה יותר מדי זמן במטבל, כי היא תתפורר. ממש לטבול ל2 שניות. אני שמה כחצי מהקצפת על העוגיות ומיישרת מעט. אני טובלת את העוגיות בליקר קפה ויוצרת עוד שכבה מעל הקצפת. אני ממלאה שוב בקצפת את גובה התבנית ומיישרת לשכבה אחידה ומשאירה מעט קצפת בצד.
מכניסה למקרר ל3-4 שעות להתייצבות. אני מוציאה את העוגה מהמקרר, משחררת את העוגה מהתבנית, אני ממלאה קצפת מסביב לעוגה ומיישרת. אני מקשטת בקוקוס מעל העוגה. אני מקשטת בקוקוס מסביב לעוגה. אני מקשטת עם דובדבנים. וכמובן בנרות של Happy Birthday. יום הולדת שמח. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.